עינוגי שוקולד וקוקוס, מנת טעימה וקלת הכנה, אפשר גם לגלגל לכדורים, יש לכם מנה מעולה. לחיתוכיות, יש לי כאן ככוס חלב, בכוס חד פעמית לשתייה קרה. אני שמה על האש כמובן. סוכר, זה 150 גרם חלב. סוכר, 150 גרם גם באותה כוס. אני מוסיפה חמאה, גם 150 גרם חמאה. עוד 50 גרם. ותמצית וניל, משהו כמו כפית. קקו כפית. או סוכר וניל, מה שיש לכם בבית. ואני בוחשת. מחכה שהסוכר ימאס והחמאה תימאס לי, תוך כדי בחישה מדי פעם. העיסה שלי רתחה, עכשיו יש לי קוקוס, אני צריכה להוסיף משהו בין 150 ל-200 גרם קוקוס, לפי כמה שהעיסה תופסת. אז ככה, כל קוס זה 50 גרם בערך, אז כבר יש לי 150. אני רוצה עיסה סמיכה, אבל שניתנת עדיין למריחה. אני מערבבת. אני אוסיף עוד ממש מעט, אז ככה כמו משהו 220 גרם קוקוס נכנס בתוך העיסה. אתם צריכים לראות שזה לא עיסה שתצא יבשה, אלא ככה עסיסית וטעימה. זהו, זה המילית שלי, היא מוכנה בקלי קלות, ככה עסיסית וטעימה. מה שאני עושה כל עוד העיסה של הקוקוס חמה, אני שמה בתחתית התבנית שוקולד מריר או חלב, מה שאתם אוהבים, בצורה הזו. אתם יכולים גם להמיס ולשים בתבנית מלבנית. עכשיו אני לוקחת מהעיסה של הקוקוס שהיא חמה, ואני פשוט דוחסת לתוך השוקולד כל עוד שהוא חם. קצת ימיס לי אותו. ככה אני מסיימת את כל העיסת הקוקוס, לסדר פנימה. להדק כמובן, חייבים להדק כדי שהעוגה תצא בשלמותה ולא תתפורר לי. זהו, ככה מסיימים את זהו, כל הקוקוס נמצא בפנים, אני קצת השארתי והחלקתי, וכמובן שהדקתי אותו, את הקוקוס לתוך התבנית. עכשיו זה נכנס לקירור עד שהקוקוס מתייצב, ואז מה שנותר לי לעשות זה לצפות אותם בשוקולד ככה מלמעלה. ויש לנו מעדן טעים וקל הכנה. לאחר שהקוקוסים היו במקפיא הם התקשו, אז אני פשוט עכשיו משחררת אותם מהתבנית ככה, עם איזה, תיקחו איזה מרית שהיא גמישה שלא תשרוט לכם גם את התבנית. וזהו, ומה שקורה, הקוקוס משתחרר, הנה כאן השוקולד מלמטה שהוא נמס לנו. וזהו, אני ככה משחררת את כל הקוקוסים.
אני מניחה בצלחת או במגש, ותכף אני אצפה אותם למעלה בשוקולד, בשוקולד, וככה יהיה לנו חטיף מאוד מאוד טעים, והעיקר שהוא קל להכנה. אני מסתי בבן מרי כ-100 גרם שוקולד, אפשר גם במיקרוגל. לזה אני מוסיפה ככף של שמן או אגוזים או קנולה, מה שיש לכם כשר, ככף, ואני מערבבת. פשוט אני רוצה שהשוקולד יהיה לי יותר רך, כי אני מצפה, ואז אני רוצה שבנגיסה השוקולד העליון, הציפוי העליון, יהיה יותר רך ונעים לאכילה. אז זהו, מה שכן, עכשיו אני פשוט לוקחת מין כפית פחות ושמה על כל יחידה ומורחת. בצורה זו. זהו, ככה אני מצפה את כל הקוקוסים. אפשר לזרות מלמעלה קצת קוקוס מי שרוצה לקישוט, אבל זה קצת שמתקשה, השוקולד מתחיל להתקשות, כי אם עכשיו אתם תשימו שוקולד לקישוט, הוא פשוט יטבע לכם בתוך השוקולד, ולכן כשהשוקולד רק מתחיל להתקשה ניתן לצפות בקוקוס. אפשר גם דובדובנים מי שרוצה, אגוזים קצוצים גם נחמד מאוד, גם שוקולד מגורם. ניתן גם לכדרר כדורים כאלה מהקוקוס לבד לאחר שהוא קר בחוץ, מחוץ למקרר, לגלגל ופשוט בתוך קוקוס לגלגל אותם ככה, ויש לכם גם חטיפים כאלה של קוקוסים טעימים וקלי הכנה.